קרב עשירות בין צ'לסי לפריס סן ז'רמן בשבוע שעבר בגולמים שמינית גמר ליגת האלופות. היום השנתיים האלה כבר היא מקום שני והיא יכולה לשחק עם כל הקבוצה, אפילו לנצח מכבי תל אביב ומכבי חיפה. בנדל מר! בנדל! בנדל! כל הכבוד! כל הכבוד! מחמיץ בנדל! בנדל גרוע! בנדל גרוע! והמאמן מי צריך להיות? אני לפי דעתי, אלי שלו חייב היום שבוודאי, בוודאי, אני אגיד לך, הוא היום כבר במרחק כמה 5 נקודות, וחוץ מזה הוא בחצי גמר גביע המדינה. אבל עכשיו כבר החליף מאמן, הם יפסיד, בוא נגיד מרקו בלבול, יפסיד עוד משחק 2, אין להם בעיה. מעטים המקרים שבהם נעשה בכדור רגל סדיק פוטר, עוד שהיה לצוות שם נפלאה שעזרו לכל התלמידים, כל הסטודנטים איתי, המרצה היום מזיזים לי את השולחן, את הכיסאות שאני יכלתי להיכנס. אבל זה לא כישלון, לפי דעתי יש שם שחקנים טובים ויכולים לשחק כל הקבוצה. יצאה שידעה על העליונה. אני אוהד צרוף, צרוף, מעל ומעבר.